שלום, אנחנו חוזרים אליכם בכנס נוסף. כנס שיהיה בזום ופונה לכל עם ישראל. כנס שיטפל בטראומה הלאומית, בכל האספקטים של הטראומה. וטראומה ודיכאון ומצב רוח, ואיך המדינה פוגשת את זה, ואיך המדינה מטפלת בזה. ואיך המוסדות השונים מטפלים בנושא הזה, ואיך אנחנו בעם, אנשי אור מסביב, שמתנדבים ונותנים מכל הלב כדי לתת מזור וריפוי, איפה שהמוסדות הרגילים לא נותנים את היד ולא מרימים את האנשים מהמיטות שלהם בבית, ששם הם מסתגרים בגלל הטראומה או בגלל הפוסט-טראומה או בגלל הפחד. אז אנחנו פה מרימים כנס עם 10 דוברים מכל הספקטרום שמטפל בנושא הזה. אולי כמה צדדים עוד לא מכסים, אבל משתדלתי להביא אנשים ממשרד הביטחון, מהמשטרה, מבריאות הנפש, מהפסיכודרמה, מכל האספקטים הרפואיים, בתי חולים, אנשים שמטפלים בלוחמים. לכן, מי שנכנס מגיע לכנס הזה, גם אנשי מקצוע וגם הציבור הרחב, שמבולבל מכל מה שקורה כאן, כי יש לו מצוקה, והציבור לא יודע לאן לפנות. מי יכול לעזור לו? האם ביטוח לאומי עוזר לו? האם הצבא עוזר לו? האם השוק הפרטי עוזר לו? האם הוא צריך ללכת לפסיכולוג? האם הוא צריך ללכת לפסיכיאטר? או האם הוא צריך ללכת לטיפול בלי שמות, שאף אחד לא ישאל אותו שאלות? שהוא יקבל הנחיה, יעשה הנחיה לעצמו, ילמד לטפל בעצמו מבפנים, ויגיע למצב שהוא שולט חזרה בחיים שלו. כי מה אנחנו רוצים לעשות בסך הכל? אנחנו רוצים להציע לאנשים דרך לאור, והאור נמצא אצל כל אחד פה בלב. שהוא מתחבר לעצמו לאור ובוטח בעצמו, הוא יכול לאפשר לעצמו לרפא את הנפש הפצועה, הפגועה, שלפעמים מכניסה טראומה למצב של פוסט-טראומה, שזה מצב מאוד לא טוב. זה מצב שהנפש לא יודעת להתמודד עם המצב הטראומטי הכל כך קשה, ומאפסנת את הטראומה באחד מאביזרי הגוף שלנו, איברי הגוף, באיזה זיכרון בתת מודע שלנו, שאיזה ריח או מילה שלא במקום, טק, מקפיצה אותנו, והופך אותנו לאנשים אחרים, שמגיבים מאוד לא יפה לסביבה, לא יפה לילדים, לא יפה לאישה, לא יפה לעצמנו. ולכן, ממחקרים בכל העולם, אנחנו יודעים שזמן בין הטראומה לתחילת הטיפול הוא קריטי, כדי לא לתת לטראומה להתמסד בתוך הנפש שלנו, בתוך הגוף שלנו. לכן אנחנו צריכים להתארגן, נכון, כל המדינה. לכן תשמעו פה הרצאות על סדר, על ספקטרום, על פסיכודרמה, על נשימות, וכולי וכולי וכולי, ואפילו על נפש השוטר. איך ארגון גדול כמו המשטרה עושה חושבים מחדש ומשנה את הכיוון של הנושאת מטוסים ב-180 מעלות.
וחוזרים חזרה אל הנפש של השוטר הבודד. ואנחנו מדברים על הנפש של האזרח הבודד, כוחות הביטחון, במשך כל הכנס הזה. ויהיה לכם גם אפשרות להעלות סרטונים שלכם על התחום הזה, ולשבת עם כל דובר 45 דקות בסוף הכנס, ולשאול אותו שאלות נוספות. אז להתראות בכנס. יהיה לי הכבוד להוביל אותו יחד עם סיפור 5-5 המופלא.